זה כמו ביתר אודי, זה על אותו בסיס פחות או יותר. אין עם זה שום בעיה ברגע שיהיה לי כסף לקנות קבוצת כדוריד. סגר, זה בזול קבוצת כדוריד, העיריות עוזרות. יצאנו לדרך, הפועל אשדוד, SGS רמת השרון, האשדודים באדום, באופן מפתיע, לא הרבה קהל ירקן היום במשחק הזה. אולי אוהדים של הפועל אשדוד עוד בפגרה, יש כמה אוהדים שהגיעו מרמת השרון. זה עוד דבר שהוא מפתיע שאני לא זוכר שראיתי, קושמרו משחק עם שרוולים ארוכים. זאת אומרת, חוץ מזה שהוא פצוע, זה יכול להיות שזה חלק מזה, אבל הוא משחק עם חוצה עם שרוולים ארוכים. קושמרו, לניבו לוי, אין לו אפשרות זריקה משם, לנגנס עוד לא זרק לשער, היד מונפת לפסיבי, וואו, מרקע, בכוח. עשה טוב פרדרק ויין שיצא מאוד גבוה, ברגע שיש יד לפסיבי, השחקנים מחפשים לזרוק מהר, אז הוא נטרל את זה, וניבו כבר הגיע בצעדים. לנגנס נחסם שם, עוד פעם אחת, עיבוד כדור של הפועל אשדוד, היה בלוק טוב של מילן פבלוביץ'. ההגנה מצוינת של רמת השרון לפתיחת המשחק. פבלוביץ' יורה את זה, וכובש את הראשון. אולי הדבר שהוא עושה הכי טוב. פבלוביץ' זה להגיע כטריילר במשחק מעבר, הגנה עוד לא מוכנה והוא יורה מ-10-11 מטרים, עושה את זה מצוין. הגיע למשחק הזה עם 60-90, 60 שערים מ-90 זריקות, עושה 61-91, זה קרוב ל-70%, זה לא רע. והיתרון הוא שהוא גם שומר 3 בהגנה, זאת אומרת אין חילוף הגנה התקפה, הוא באמת מגיע מהר למעברים האלו, עושה את זה טוב. לנגנס, לקרוב. תנועה לרחוק, יופי של גול. גול הרציני בצד השני. אבו לנגנס עם שער ראשון במשחק הזה. 68 שערים, יש לו העונה מ-109 זריקות. אנחנו רואים חילוף הגנה התקפה, כמו שאמרנו, דניאל שקלים, הפיבוט היחיד של רמת השרון. אז הוא לא משחק כרגע בהגנה. פיר כהן פותח בהגנה ודניאל נכנס להתקפה. שתי הגנות שומרות 6-0, הגנות די נסוגות, מעודדות את הקבוצות היריבות לזרוק מבחוץ, וזה בדיוק מה שפבלוביץ' עושה. וסטויקוביץ' מדהים, עצירה יד ורגל, כמעט היופי של עבודה של סטויקוביץ'. הוא יושב מנפק 39% העונה בשער, זה בלתי רגיל הסיפור הזה. הוא הביא להם אליפות בשנה שעברה במו ידה ורגליו, הוא היה ה-MVP של סדרת הגמר. חשוב, עונה שלישית שלו בקבוצה. זה מתחיל להזכיר את הראשוניות והמסורות. יוליאן סטרטים למיניהם. כן, את המסורות עם שחקנים זרים. נכון. ואשדוד בנתה את עצמה בדרך הנכונה. גם גלעד מאור התייחס לזה בתור מאמן קריית אונו, שהוא רוצה לבנות את קריית אונו כמו שאשדוד נבנתה. אתה רואה את זה, מסורת. שחקנים זרים שרוצים להישאר פה. יש לו שלושה שחקנים זרים עכשיו שלשלושתם קוראים מרקו. אני חושב שזו החלטה מצוינת. אי אפשר להתבלבל כשהוא רוצה שאחד הזרים יפנה אליו, הוא אומר מרקו. ואז כולם. אמר שאשתו, אמר שחסר לו בקבוצה עכשיו רק את מרקו פולו. נכון. ניסיון חבירה. קוג'ה ג'קיץ' עוד שחקן מעניין. ג'קיץ' לא זורק. פבלוביץ' נעצר בעבירה טובה של לנגהנס. הוא צריך לזרוק לשער, פבלוביץ' הוא לא זרק, קיבל לקבל את הפנדל, לא קיבל. חבל. אי אפשר לקרוא לו פשוט הנס, אבל הוא כל כך גבוה שזה לנגהנס, הנס הגבוה. הארוך, לא אוי אוי. הארוך הוא הגבוה. אני חושב שדניאל קיבל את זה לראש, אבל אוקיי, יכול להיות שלא, יציב. חוץ מזה זה הראש של דניאל, לא? זו היד של קושמרו. דניאל פשוט היה נראה מופתע. אם הוא היה חוטף את זה בראש, לא נעים. איבוד כדור של רמת השרון, והנה, שי הרשקוביץ גומר את ההתקפה הזו באלגנטיות. לא יכול להיות שכשיש יד לפסיבי וברור שהכדור עוד שנייה עובר, שרמת השרון לא מגיעים ראשונים להגן. עבודה לא נכונה שלהם. הרשקוביץ מבחינת הפיבוטים בליגה, אחד היעילים, הוא קרוב ל-80% בהתקפה. העלייה שלו למעבר, גם תביד עניין מסוכן דרך האמצע. ופה ג'קיץ' מנסה לדחוף בכוח את הכדור לדניאל שקלים, אבל אין כמעט תנועה בהתקפה מבחינת הצלבות ולהניע את ההגנה, אז היא עומדת יציב באמצע וסוגרת היטב. עם שחקן ששיחק דקות סופר חשובות בניצחון של הנבחרת פה על יוון, אורי קושמרו. איזה טיל! שער הזה של פרדרק ויין. שער ראשון של הסרבי ששם אותנו כאן בשוויון 2. פחות מ-5 דקות של כדוריד. 6 הופעות ו-11 שערים בנבחרת סרבי על הבחור הזה ששיחק בספרד, צרפת, מקדוניה, בוסניה. יכול להיות שפספסתי עוד כמה מדינות.
סך הכל, כשדיברנו על תחילת העונה של רמת השרון, היה נראה שמבחינת סגל, יש את הסגל אולי הכי נוצץ בליגה. דיברו על אליפות. בדיוק. אבל אז אתה מגיע למצב שהשחקנים עושים קצת פחות ממה שמצופה מהם. לא הרבה, אבל קצת. רב שמיר חטף שם את הבומבה. עוד פעם, פבלוביץ'. מגיע בטריילר, ההגנה לא מוכנה, אף אחד לא יוצא אליו, הוא פשוט עולה גם עם רגל ימין, בזווית קצת פחות נוחה, קשה מאוד לסטויקוביץ' לעצור את זה. פועל אשדוד מחדש את משחק. לא החמנו ליאב שמיר על העצירה קודם, אמנם יובל קץ לא השתלט על הכדור, אבל ליאב שמיר עמד איתן, קיבל את הכדור לפנים, והוביל למתפרץ לטובה של הקבוצה שלו. הרשקוביץ, לנגנץ, שמרו, וניבו לוי לא ממהר לזרוק. איזה גול נהדר, לנגנץ עושה את זה בפעם השנייה. שני שערים של הגרמני. זה כדור של יאב שהיה צריך לקחת, ראינו את זה גם בהילוך החוזר, זה הצד שלו. אבל לנגנץ בינתיים, אמרת שהוא עושה מחצית כן, מחצית לא, אז כרגע הוא במחצית כן. עכשיו הוא צריך להחליט מה יהיה. אבל גם המחצית שלה לא. אם זה נותן במחצית אחת להפועל אשדוד יתרון 5-6 שערים על היריבה, זה לא רע. אז הוא יכול לקחת את ההפסקה. מול רמת השרון זה יהיה קשה. רק שום שיעיר לי, שלא יהיה שם. שלב טונדו בשישי, כמו שאמרת, זה קלאס. זה מבית אימא. עדיף אחרי שהמשחק ייגמר. גול יפה, פבלוביץ' באסיס נהדר לשקלים. מהלך מצוין של רמת שרון, דיברתי על זה קודם. מסירה לפיבוט אחרי תנועה, אחרי שההגנה בתנועה, זה הרבה יותר קל. זו התגובה. תוכה טובה וצמודה למשחק הזה. שתי דקות ללנגנץ, משיכה בחולצה תוך כדי ניתור. המורחק הראשון במשחק הזה, אחרי הצירה של טומיסלב סטויקוביץ'. אנחנו רואים ששתי הקבוצות בסך הכל בנויות באותה צורה. משחקות 6-0 יוצאות למשחקי מעבר. השוטרים זורקים מרחוק, בין אם זה פבלוביץ' ברמת השרון או קישמרו בהתקפה הקודמת. ובעצם ההבדל יהיה או השוער שיתחיל לייצר רצף של עצירות, או הגנה שתתחיל לחטוף כדורים, כי כרגע נראה שהמשחק הוא בקצב ששתי הקבוצות עושות פחות או יותר אותו דבר. ג'קיץ'. פרדרק ויין, בינתיים עם שער אחד. גם הוא בחור גבוה, 1.99 מטר. נתונים דומים לאלה של לנגנץ, שניהם זורקים ביד שמאל, והנה שער טוב של ג'קיץ'. בהתקפה עומדת כרגע יש לרמת השרון יתרון, כי שלושת הזרים שלה באו היום מאוד מפוקסים. אתה רואה שהם באחוזים מאוד גבוהים, עם החטאה אחת בסך הכל בין שלושתם. שמי הייתה היורשת שם ביציע, עם מחמם האוזניים? מחמם האוזניים שלה והמשקפיים שלך? יכול להיות. זו על מה ג'קיץ'? יכול להיות. עכשיו ביתרון מספרי, או יותר נכון בחיסרון מספרי, אשדוד משחקת בלי שוער בשער. כן, במטרה לתת לעצמה יתרון בהתקפה, כשמר הוא מטעה, ביטרמן, הנה ניבו, הולך לקרוב, וסוחט כדור משבעה מטר. התקפה מאוד סבלנית. ביטרמן משחרר את הכדור שם בזמן, מגיע מאוד יפה. ישראל ביטרמן. טל הרשקוביץ ילך אל הקו. בום, טל הרשקוביץ, פעם ראשונה. גם לטל היה אחלה של קמפיין בנבחרת, בסך הכל באופן כללי, הפועל אשדוד תרמה מאוד, בין אם זה בוטנקו המאמן. ושקלים לרחוק בסיבוב נהדר, שמע, הוא כל כך חכם, והוא גם מוביל למורחק שני, יובל קץ מורחק, המורחק השני של אשדוד. גם לא היה לו צ'אנס, יובל, מגיע בנחיתות פיזית ענקית, במקרה הזה הוא פשוט צריך לעזוב אותו, כי המשיכה הזאת בחולצה כל כך קל לראות אותה כשאתה לבד. לא שיחק מול קריית אונו, ליז הזכירה את זה, היה מורחק, היה מושה. גילי פומרנץ, מול סטויקו. שער ראשון למשפחת פומרנץ במשחק הזה.
גיליו הפנדליסט הקבוע של רמת השרון, גם כשהוא לא שיחק בהרכב הפותח הוא היה עולה לזרוק את הפנדלים, סך הכל משהו שהוא עושה טוב לאורך השנים. הפועל אשדוד לא מצליחה להישאר עם שבעה שחקנים על המגרש כל הזמן בהרחקות, זה יפגע בה בניסיון שלה לחזור ליתרון שהיה לה קודם. כן, מחליפים כדור, יש עניינים עם כדור כנראה, או פחות מדי שרף או יותר מדי, מה אתה אומר? לא, לא, זה יותר מדי זהה, זה פגע לסטויקוביץ' בגוף וזה החולצה שלו שם ספוגה. אז זהו, נגבו את הכדור, ייבשו אותו, חוזרים לעניינים. עם אשדוד, ללא שוער בשער בהתקפה הזו, קושמרו אחרון, ניבו לוי ולנגנס, משמאל ומימין. טל הרשקוביץ, שמרו לניבו לוי. סף בן גוזי בפינה הרחוקה מאיתנו, שחקן נקראת ארצות הברית, חכה לכדור, עבירה, גבור לנגנס, אשדוד בפסיבי, צריכה לזרוק לשער. השתדלה להוריד הרבה מהשעון בגלל הנחיתות המספרית, ועוד פאול, ועוד פאול. הם עושים את זה נכון. נתם גם בלי גול, הם מצליחו להוריד הרבה זמן בהתקפה הזאת. ניבו! הייתי שואל את התוקף, הוא פשוט ישב על הגב של ג'קיץ' והנה הכדור לבומרנס פלוס שניים לרמת השרון. סיומת מצוינת של בומרנס מעל הראש של סטויקוביץ' וג'קיץ' ניהל כאן מתפרצת מצוינת עם הטיית מסירה אחת, שחרור כדור בזמן, רמת השרון היום מאוד מאוד חדים. ראינו את החדה כזאת כבר בלא מעט משחקים, ואתה יודע, פתאום התפרקות, ירידה במתח בדקות הסיום, והקבוצה או שמפסידה על כבודו של שער, או שמאבד את הקבודות. זה עניין של שנים כבר, מה שאתה מתאר. זה אומר שחקנים מתחלפים, אבל אין מה לעשות. לפעמים אופי של קבוצה, מה שצריך לנפץ אותו, אחרי אשדוד, הדרך הכי טובה שלהם לעשות את זה, היה לקחת אליפות, והם עשו את זה. עכשיו רמת שרון צריכים להוכיח שהם יכולים לקחת תואר. ניבו לוי, לנגנס. אין אפשרות לזרוק משם, וטל הרשקוביץ יודע לזרוק מהמקום הזה. והנה טל הרשקוביץ עם שער שני. סיומת מצוינת של טל, אבל רמת השרון כשנתה הגיעה למה שהיא רצתה, פיעלה את אשדוד לזריקה לא טובה, אבל טל הצליח לנצל שם מצב קשה. סף פרן שורק לעבירה על ג'ורג'י ג'קיץ', למרות שהאוהדים של אשדוד לא אוהבים את זה. באופן מפתיע. הם היו מעדיפים שהכדור יהיה בצד של אשדוד. הפתעת אוהבים זה חלק מהעניין. ג'קיץ' בינתיים מנהל את המשחק היטב בהתקפה, מנתב את הכדור כל פעם השחקן הפנוי. זה סדר, ג'קיץ' לא קשור לאום מהכדורגל. פחות. שם זה ג'קיץ' וזה ג'קיץ'. פחות. וזה סטויקוביץ'. טוב, כנראה שהגבילי אולי דרך על הקו או משהו כזה, או היה תלכה של דניאל קודם, כי יש המצב מעניין. ניבו לוי! איזה טיל שלו! זה הראשון. יש שם צירת משחק, פבלוץ' מקבל שם ידיעתי עזרה לא לדבר עם הקהל. עם הקהל או עם הרשקוביץ? צהוב להרשקוביץ ולפבלוביץ'. כן, כנראה החליפו את דעתם זה על זה בזמן משחק מול אסף פרן, שזה בדרך כלל לא טעם. בדרך כלל לא המהלך הנכון. טעות פבלוביץ'. טעות פבלוביץ'. רדרק ויין בעמדת המרכז ברמת השרון, קו אחורי זר לחלוטין, אבל יעיל מאוד. הנה ג'קי! עכשיו מקבל שתי דקות, לא. היה צריך לקבל שתי דקות הרשקוביץ, לולא היה הגול, אבל במקרה הזה הגול, הגול מחק את הרחקה, תפיסה פה בחולצה. מהלך מצוין של ג'קי שריווח את שני המקשרים לצדדים, והשאיר לעצמו הרבה מקום לעבוד מול מישהו עם רגליים קצת יותר איטיות משלו. יש לו 66 שערים העונה, ג'קי שהגיע מהליגה הנורווגית. נורווגיה זו חתיכת ליגה. מה אתה אומר על אליפות אירופה שהסתיימה? יש ספרד בסוף. היא פשוט נבחרת סופר איכותית, שלא תמיד מצליחה להגיע לסיטואציות האלו של גמר, אבל כשהיא שם זה לא מפתיע. שחקנים שפשוט נמצאים ברמות הגבוהות ביותר. אני חושב שקרואטיה היא הדמות הטראגית
כבר הרבה מאוד שנים, מגיעים לגמרים, מפסידים, גמרים מסמרי שיער, וגם הפעם מאכזב, אבל כמו שאמרת, לא מפתיע. לא חושב שמישהו יגיד שזה היה מפתיע. מבחינתנו ההשפעה הייתה שאיך שהאליפות התפתחה, אז קיבלנו בעצם ארבע נבחרות. שמתוכן, אתה יודע, גם בוסניה, גם פולין, גם ליטא, ליטא, שאם היינו מקבלים אותה לדעתי מצבנו היה יותר טוב, נכון? מאשר לטביה. אני חושב שכולם אמרו שלטביה היא חלשה. היא לא החלשה, היא הכי פחות טובה. היא הנוחה, כן, הנוחה. רוסיה, בוסניה, אין מה לדבר. יש שם שתי דקות לפבלוביץ'. פבלוביץ' או? לא, זה אופיר כהן, פעם שנייה כבר שהוא מקבל עבירת צהוב או שתי דקות על הרשקוביץ. בוא נראה את זה כאן. הוא זורק אותו שם, תראה, אופה. הנשיכה בחולצה, שטות, פשוט שטות. הנה, נכנס פיוביץ'. השם אולי הגדול ביותר שהגיע, לא, אתה יודע מה? לא, יש לנו כבר... גם דוד שפילר היה שם גדול, זה שהגיע לאשדוד ועזב אותה, אבל ז'רגו פיוביץ' נכנס... וכדאי לשים לב אליו, 23 על הגב, בן 34, מקשר אחורי, יוצא מן הכלל. הרשקוביץ' לא היה מוכן למסירה הזו, והוא אמר לו, הוא אמר לו, אני הולך למסור לך, והוא עדיין הופתע מזה שהכדור הגיע אליו. האמת שזו מסירה כל כך מתוחכמת, כי מספר 3 יוצר גבוה, זה נותן הרבה מקום להרשקוביץ' לעמוד, הוא פשוט לא רגיל. אותי הוא שכנע, זו החתמה טובה. אני אומר לך את זה עם המסירה הזו. זו עין עקומה, הכי עקומה שיכולה להיות. כן, אבל צריך להיות... לשרס לא הייתה עין כל כך עקומה. צריך להסתדר לשר הקבוצה. בין אם הוא שחקן טוב או לא, צריך לראות איך הייתה הקלמות שלו בקבוצה. לשרס הקבוצה. שי הרשקוביץ ייקח לו זמן להתרגל. ייקח לו אותו. שרס השנה עם קבוצה קצת פחות טובה ממה שאני יודע. כן, כן. שחררו גם לא מהצלקן אפשר. אשדוד לא יוצאת למתפרצת. למה יובל לא זרק? פיוביץ' היא לא היה שוער בשער, הוא לא שם לב או שהוא... לא, הוא שם לב, הוא בחר שלא לזרוק. וטל הרשקוביץ' תראה איזו הצלפה גדולה. ואני רואה את פיוביץ' אחרי השער הזה של הרשקוביץ' רץ לקהל ומרים אותם למעלה. כן, וכנראה שיש בו גם משהו מן האנרגיות המזרח תיכוניות, תענוג. צריך לעקוב אחרי עומרי קושמרו, פצוע, מחזיק ככה, שם יד כל הזמן, כואב לבחור. הנה, אמרתי קודם שאני משחק עם חולצה ארוכה, החליף לחולצה קצת. אני לא יודע עד כמה זה מותר או איפה זה בחוקה, הסיפור הזה של החלפת חולצות, אורך שרבולים, אבל אני בהחלט לא רגיל לראות את זה. פעם כדורק סיפור עם חולצות ארוכות, אתה יודע? איפה זריקה לשער? פיוביץ' עוזר בהגנה, הנה המתפרצת, כדור טוב לעוד אחד! אשדוד בדקות מצוינות! שער פשוט פנטסטי של יובל כץ, קיבל יופי של אסיסט, כאן, מהרשקוביץ. דיברנו על זה שההגנות הטובות יובילו את הסיפור הזה, שתי עמידות נכונות בהגנה של אשדוד, פעמיים יוצאים למעבר, פעם אחת איבוד כדור של ג'קיץ', פעם שנייה מצירה עם הרגל של זריקה בעמידה. ושני מעברים. הדקה ה-17, 9-8. עוד החטאה. ג'קי צ'יפט את הקצב, איך שהחמאתי לו בהתחלה, שלוש התקפות רצופות, זה אך ורק עליו. מעניין לראות אם ניקולה קצת ירענן את העניינים שם. אשדוד יכולה להשלים ריצת 4-0 בהתקפה הזו. ג'קיץ' מסמן, פיוביץ' מסמן תרגיל. שהוא תופס עכשיו את הצד השמאלי בהתקפה הזו, ניבו לוי במרכז, בואו נראה את החילופים. הרשקוביץ' ללנגנס, ברחוק מחכה יובל כץ, שמיר עוצר טוב. אז פיוביץ' סידר לעצמו תרגיל, אבל אז זה רק בעמידה ב-9 מטר מעל מגן. זה פחות עבד. והנה התגובה של שקלים, זה עוצר את הריצה של הפועל אשדוד. אולג התייחס לזה שפיוביץ' חודש וחצי לא שיחק, אז ראינו את זה בהתקפה הזאת, או יותר נכון בהתקפה הקודמת. אם תראה פה טיטי חלודה על המגרש, לא תבין מאיפה זה הגיע. בדיוק. הכתף של מי שם... חדרה על פיוביץ'.
טוב, אין ספק שהוא דינמי, הוא לא הגיע הנה להרגיש את המשחק, הוא הגיע לשחק. יש לו רוצה להיות מעורב בכל מהלך, אבל זה גם התפקיד שלו, תפקיד הרכז, אמור להיות להניע את ההתקפה. שי אשלוביץ מתלונן שתופסים אותו, הכדור הזה חומק ממנו, שלושה מול סטויקוביץ', גיל פומרנץ, מפניע. יפה, ואין פרגן לו, היה לבד, אבל החליט לחזוך לעצמו לרוץ על כל המגרש. שלושה שערים לגיל פומרנץ, שער אחד מהקו ועוד שני שערי שדה. כן, רמת שרון היו פה בנחיתות בירידה להגנה, אבל ג'קיץ' קיבל החלטה נכונה לעצור את לנגנץ. איי, לא מצליחים להשלים את זה, אבל... מה, לנגנץ יעיל, שער מספר שלוש שלו. תשים לב, זה באותה פוזיציה, הוא חותך לרחוק וכובש לקרוב. אז רמת שרון קצת חזרו לעצמם אחרי שלוש התקפות על הפרצוף. אבל חלק מהבעיה שבהתקפות העומדות האחרונות לא הלך טוב לג'קיץ', נראה אם הוא נרגע קצת, אם הוא קובל החלטות נכונות עכשיו. פבלוביץ', יוצא את הכדור בחזרה אליו, הנה ג'קיץ', יש שריקה לעבירה על שקלים. דיברנו על קבלת החלטות, ג'קיץ' עושה עכשיו את הדבר הנכון, הוא מושך את מספר 3 איתו, ושימו לב, הוא משחרר לדניאל שקלים כדור שרק הוא יכול להגיע אליו, פיוביץ' עומד מאחוריו, לא יכול להשתלט על זה. עושה יפה, דניאל שקלים כבר מספר התקפות, ראינו אותו תופס כדור ביד אחת. גיל פומרנץ, פעם שנייה על הקו, פעם שנייה בינגו. גיל עם מחצית מצוינת בינתיים. טעון חוזר לרמת השרון, יש לנו פה יופי של נדנדה במחצית הזו. אבל מבחינת קבוצות שבסך הכל יש להם הגנות לא רעות עד טובות לקבל בשלב הזה שעוד 10 דקות למחצית, כל אחת מהן כבר קיבלה 10 גולים. טוב לנו, מה אתה מתלונן? לנו זה נהדר, אבל לא נראה לי שהמאמנים מרוצים מההגנות שלהם יותר מדי. אשדוד, אשדוד כובש שסופגת פחות מ-25 שערים למשחק העונה, זה הגנה הכי טובה בליגת העל. כשהיריבה שלה בסך הכל בעונה הזו סופגת קרוב ל-29 שערים העונה. שמיר עוצר, אבל יש כדור משבעה מטרים לאשדוד. היה שם בתוך הרחבה, לא יודע אם זה המוטולה או ויין או מי שזה לא היה. והעיקר פה זה שלנגנץ חיכה עם שחרור המסירה. הוא לא מסר מיד לניבו, הוא חיכה למשוך אליו את המגן קצת, ואז כשניבו בא בתנופה, אז המגן כבר נכנס לתוך הרחבה. טל הרשקוביץ פעם ראשונה על הקו? לא, הוא היה כבר כדור שהוא הכניס. זה השני, זה השער הרביעי שלו, שניים מהקו כמו פומרנץ. הם כרגע בתחרות אישית, גילי וטל. הפסד לקריית אונו בחוץ 26-24 במחזור האחרון של הפועל אשדוד, היה הפסד שני מאז שהפסידה למקף חולון כאן במחזור השלישי 25-24, אבל אמרנו שיוסי ביטרמן היה פצוע בשבוע שעבר, פיוביץ' עוד לא הגיע, יובל קץ היה מורחק. הפציעה של יוסי, הסיבה שהיא כל כך מכריעה עבור אשדוד, זה שהוא גם הברומטר ההגנתי שלהם במשך הרבה זמן, ובטח שהיה בסדרת גמר. יופי, ג'קיץ', ענק. כדור חוזר של ג'קיץ' שמיד עובר לאסיסט של גילי, שבינתיים עם 100% היום. יופי של ניהול משחק של ג'קיץ', חוץ מכמה התקפות באמצע, חורים, קליניקה לרכזות. 39 שערים יש העונה לגיל פומרנץ, והקבוצה שלו ביתרון שער אחד. יש עוד זמן, עוד 8.5 דקות. אף קבוצה עוד לא התבלטה לשום דבר בינתיים, וגם אמרתי קודם שהקבוצה שכנראה תפתח את הפער, תהיה הקבוצה שהשוער שלה התחיל לחבר הצירות, ואת זה עוד לא ראינו. ניבו, איזה טוב! איזה שער וירטואוזי! בוא נראה על מה... אלעד כפון מורחק לשתי דקות, תראה איזה גול! תראו את זה! וואו! תוך כדי נפילה והוא עוד לא נחת, אז הוא בכלל לא התלבטות לאשר את השער הזה, ולאב אין סיכוי כי הוא לא רואה את הכדור בכלל. בחור הזה רוצה להיכנס, חן פומרנץ. שלא שיחק כדוריד בששת החודשים האחרונים, כמו שסיפר ניקולה מקסימוביץ' שהתאמן, ריצות, חדרי כושר,
עסק בפיתוח אפליקציה חדשה שקשורה בין היתר גם לספורט. אז באופן כללי הוא דיבר על הרצון שלו להיכנס לניהול ספורט, שלב הבא של הקריירה. עד אצל סתור בתחום. אבל כנראה שהג'וק עדיין מדגדג. אני חושב שהוא עדיין שם, אני חושב שהוא שם, אתה יודע, אבל הוא יכול לשלב את הכדוריד, אז למה לא בעצם? זו באמת האהבה הכי גדולה שלו. איבוד כדור של SGS רמת השרון. אשדוד יכולה לחזור ולהוביל במשחק הזה. לגרץ! פעמיים כתוב של פיוביץ' מתחיל מפאול נגד של ג'קיץ' עליו, הוא התייצב מעולה מול ג'קיץ' ומיד משחרר כדור, אסיסט ללנגרנס צד שני. פיוביץ' כמו שאמרת נראה כמו בינגו בינתיים. ואולג בוטנקו מבסוט מהגרמני שלו וגם עם פיוביץ' שלו. בינתיים אשדוד נראית על הכיף כיפה, כאמת שגם רמת השרון. אז אנחנו לחלוטין לא מתכוננים, יש פה משחק טוב. חלילה, חלילה. יכול להיות שהעומק של אחת הקבוצות תשפיע בהמשך, אבל כרגע הרכבים הפותחים, שזה בעיקר מי שהיה מגרש, עושים את העבודה. ענה גילי! וגיל פומרץ מקבל אסיסט משקלים לשער מספר 6. זה השער 40 שלו העונה. אמרת 100% היום? דניאל שקלים כפיבוט עם ראיית משחק נהדרת. 40 מתוך 82 זריקות. נתון טוב לגיל פומרץ. למרות שהוא יכול יותר. לא, היה שלב גם בעונה שאוברמן פתח על פניו, ראינו זה גם באחד השידורים שלהם, אבל בינתיים מצדיק לחלוטין את מקומו בהרכב הפותח. המחזור ה-13 זה 13-13 בין הפועל אשדוד ל-SGS רמת השרון. טל הרשקוביץ מקבל כדור ומחזיר את השליטה לאדומים. מה, הכל פה זה וירטואוזי. תראה את המסירה הזאת של לנגנס מאחורי הגב, לא ברור אם מתכוון למצוא להרשקוביץ הפיבוט או להרשקוביץ הפינה. הרשקוביץ הפינה, הוא הופט לו, נתן לו עיתון קטן עם הראש עוד לפני. טל עם סיומת מצוינת להחצר, נראה שהזמן שלהם בנבחרת, גם גילי וגם טל, בסך הכל חידד אותם מאוד. לעומת שחקנים שהיו בפגרה כל התקופה הזאת, הם שניהם היו בנבחרת שהתאמנה קשה ושיחקה משחקים קשים. הם קיבלו הרבה דקות, שניהם בעיקר מול קפריסין בצמת המשחקים. דברים יופי של תוצרים. פבלוביץ' ודניאל שקלים מכניע בקלות את סטויקוביץ'. טוב, באופן רשמי שני השוערים כאן לא בסיום. גיל יעקב נכנס לשער ברמת השרון. ניקולה מקסימוביץ' רוצה גם לקבל, הוא מבין שאם הוא יקבל פה מהשוער סטופ או שניים, זה כל מה שהוא צריך לייצר פה פארק, כי ההתקפה שלו נראית מעולה. דניאל שקלים נראה בלתי ניתן להצרה במרכז, ואם עוצרים אותו אז גיל שם כדור מהפינה. באמת התקפה משומנת היטב, התקפה של רמת שרון בינתיים. שלושה שערים לדניאל שקלים, יש לו 30 שערים העונה בליגת העל. בעמדת הפיבוט ברמת השרון, פיוביץ' עבירה עליו. פיוביץ' מנסה בכוח לדחוף את הכדור לפיבוט, צריך להיזהר מזה. נראה לי יצירה למעלה, לניגוב. פה הזדמנות לבחור את השחקן המצטיין, שלחו את המילה המצטיין ואת המילה שחקה מצטיין ואת בחירתכם, ואולי תזכו בשובר. עזריאלי, מכללה אקדמית להנדסה, לומדים הנדסה באווירה ירושלמית. חדש, מעונו סטודנטי. פארק העסקים החכם קיסריה, שטחים להשכרה בהתאמה אישית. חושבים לקנות ציוד חדש? חבילה להתרחבות העסק שתיקח את העסק שלכם קדימה. בנק הפועלים. לנגנס, שמע זה טיל. כן, אני לא יודע איזה שוער תשים בשער בשביל לעצור את הכדור הזה. אני לא מכיר את השוער הזה שיעמוד שם ויחטוף את הכדור הזה לפרצוף. וזה בדיוק הסיפור, זה גאבור לנגנס של המחצית הראשונה, אי אפשר לעצור אותו. חמישה שערים לגאבור לנגנס, חמישה שערים לטל הרשקוביץ. הם השניים שמובילים כאן את הפועל אשדוד. עצבים את מצד ניקולה, כי החילוף הגנת התקפה היה מאוד ארוך עכשיו, השחקנים נשארו על המגרש. היה מסובל. יש מצב להרמת פסיבי מהירה אם השופטים יחליטו שלא בא להם על זה. פיוביץ' באחד על אחד עם ג'קי פסנקו, עושה עבודה טובה. חדשות מעניינות מהכדורסל, הפועל תל אביב עם קסטריזיס, המאמן היווני מנצחת את הפועל ירושלים בארץ. משחק שהחשיבות שלו היא רק... כן, אבל זה פתאום, אתה יודע, לחזור משום מקום לנצח ואת הפועל ירושלים בבית.
כן, פה לירושלים עם ניצחון סופר מקבל חשוב. מקבל תוצאה הרבה יותר מעניינת. מכבי ראשון לציון מנצחת את מכבי דימונה, 33-23, ולפחות זמנית תופסת את המקום הראשון בליגת העל שלנו. מכבי ראשון, יש להם הגנה שנה שכל משחק הולך ומשתפרת. ועוד תוצאה מעניינת, פעם כף באר שבע, ניצחון חמישי ברציפות, גוברת על הפועל קריית אונו, 23-21, פעם כף באר שבע מרשימה. תודה לאלון סגל, דובר איגוד הכדורגל, על העדכונים הללו. שער חשוב של פרדרק ויין. עוד שחקן שיש לו עליות וירידות, פרדרק ויין, תראה איזה יופי מה שהוא עושה. הולך לארוך, חותך חזרה לקצר, בין שני שחקני הגנה, ונראה שהוא עושה את זה לא מספיק. למרות שבינתיים אפשר לבוא בטענות, רמת שרון באחוזים של בטח 80 וכמה אחוזים מבחינת הצלחה פר התקפה. יש להם מחצית התקפית מדהימה, אבל גם אשדוד בשקט בשקט, בעיקר בזכות משחק מעבר טוב, ולנגנס עם אסיסטים ושערים מרשימים נשארת במשחק. פיוביץ', שמרו, לנגנס, מחציץ לרחוק, איזה גול של גבור לנגנס. פיוביץ' שוב מזהה נכון, שלנגנס הוא השחקן החם, עושה הצלבה בין מקשרים, מהלך שאולי הוא קצת יותר מהלך של שחקני נוער, אבל זאת הדרך לפנות את לנגנס מהשומר שמציק לו שם מאופיר כהן, מביא אותו לאמצע בפרוון רחב, עם סיומת מצוינת לרחוק. שוערים של אשדוד, של רמת שרון בינתיים היום, הם סיכוי מאוד רבים. האיש והלנגנס. האיש והלנגנס. זה שש פשפק גדולים להפועל אשדוד על SGS רמת השרון. 2.5 דקות. וסיום המחצית הראשונה. אני לוקח את הזריקה ויין לג'קיץ'. ג'קיץ' מוריד כדור חכם לפינה, הבטיח קצת את מוטולה. אז זה חלק מהבעיה שיש לשחקן שלא משולב בכלל, לא נוגע בכדור 27 דקות, שהכדור הראשון שהוא מקבל זה טיל מהמרכז. עכשיו אפשר להגיד, צריך לקפוץ, צריך להיות מוכן, אבל איפה הרצון לשלב אותו קצת במשחק לפני זה משהו, תן לו להתחיל תפירה. עמדה שהתעלמו ממנה מחצית שלמה. פסק זמן, טוב, אולג בוטנקו רוצה לעשות גול בהתקפה הזו. ננסה להאזין לאולג בוטנקו. בוא, שימו לב. שים עכשיו ככה. בוא. פה 2-2, מתחילים התקפה. בסדר? עומרי, אתה פה. עומרי פה. ג'רקו. גבור טל. קאץ. 2-2. יש, יש. לא. גבור, you open for ג'רקו. ג'רקו. Open on 20. For this space. For me. I will go between one and two. No, okay. But Gabor, you open until here. Okay? And ג'רקו play one more. If not, you pass, and cross Gabor here. Nibu. A pivot, come. Omri. No, no, no. Pass to, Omri, oh, okay, back, and then cross your ear. Okay, if not, it's 9 meter, we play 9 meter. Aide, aide. Hey, be careful, נבחרו את השרה למצלב במשחק הזה, שילחו את המילה מצלב ותחילתכם לפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט, ואולי תזכו בשובר מתנה. שוב חניתם ברחבה, עם מפתח דיסקונט, חונים חינם בחניוני סנטרל פארק נבחרים. יס פלנט. חוויית הקולנוע הטובה בעולם. עד שהמחצית תתחיל, בס ישראל איטרי. מנה מנצחת בעשר דקות. חוזרים מפסק הזמן. כן, סידר להם שם תרגיל אולג בוטנקו, שאמור לעשות איזשהו 2-2. במידה והולך, אחלה, אבל הנה, כך מנטרים תרגיל, יוצאים לאישית. שומרים אותו אישית, שמים אליו את אופיר כהן, שכבר מורחק פעם אחת במשחק הזה. אנחנו בשתי הדקות האחרונות של המחצית הראשונה, פיוביץ', הוא לא יכול לחדור משם, אולי הרשקוביץ' יעשה משהו. תושמרו, עזרה מצוינת של קפון, הנה המתפרצת, ומוטולה לא עוברת קאץ. יש שריקה לאווירה של קאץ? גבולי.
מסירה לא טובה של דניאל, מוטולה לא משתלט, לא משתלט על הכדור, אבל בסדר, קיבלו פה מתן עונת. שונא מתנות יחיה, כבוד הרב. דקה אחת ועשרים שניות. אשדוד רצה לשמור ליתרון שלה בסיום המחצית הזו. היא עוד יכולה לעשות את זה. ג'קיש, איזה יופי של מהלך, שקלי! איפה הגנה של מרכז ההגנה של אשדוד? זה כבר כדור שישי. שישה כדורים דרך האמצע לפיבוט. חמש פעמים זה דניאל שקלים, פעם אחת גילי פומרנץ. איפה ההגנה? שני מספרי שלוש, פיוביץ' וקושמרו, קושמרו, פשוט מתעלמים מהפיבוט שם. שקלים עם ארבעה שערים. יש שתי דקות בחוץ לקפון, לא, לקפון או... לא, לוויין, אבל על מה? התפיסה מאחור. אוקיי. לא יכולה לתת נגיד לעשות לזרוק לשער קודם? תראה אותו בצד ימין. פיוביץ' עכשיו הולך לשער, למה אתה שורק ועוצר? כנראה שזו תפיסה בחוצה של הרשקוביץ, בסדר, תן לה כדור לרוץ אבל. מורחק שלישי של אסג'ר סמת השרון, איבוד כדור של אשדוד, מוטו נרץ לעשות! עוד שער אחד, ורמת השרון ב-17-16, אז אשדוד רצתה לשמור על היתרון של המוטולה, דואג שזה לא יקרה, ולעמית מוטולה יש 21 שערים העונה. אופה, זה צריך להיות שתי דקות. וניקולה מבקש טיימאוט, 11 שניות לסיום המחצית הראשונה. ראינו פה שער של פיוביץ' שצריך ללכת על קפון, שזה מה שאמר לו קודם בוטנקו, אבל בכלל המהלך פה הוא זה שהיציאה לאישית, הלנגנץ, זה המהלך המרשים שניקולה יצא איתו מהפסק זמן, וזה מה שקצת תקע את אשדוד למשך שתי התקפות. יופי של קור רוח לעמית מוטולה, יודע לסיים התפרצות כמו שחקן פינה חיוני בליגת העל. Without keeper, מוטולה, פיפו, you are here. שקלים, ג'ולה, מיץ' אגיל. Listen. If they play this, ג'ולה, immediately שקלים, go down from ג'ולה, attack here, מיץ'ו. Try to take decision. There is 11 seconds. Just in the last 3 seconds, shoot. And first one, or Gil, or if we finish there, that you will come instead of goalkeeper. Listen, if they are in 6-0, immediately, FIFO, you receive the ball. Jole, make long cross to Micha. Micho, attack middle. If they make compact, play with FIFO. FIFO, you go all the way, or Amit. אושקלים, בקוז 11 סקנד. כן, בצריך 11 שניות בכדי להשלים את הדיון הארוך הזה, אתם יכולים לבחור את המצטיין, אולי תזכו בשובר, מתי? כלל ור, ביטוח רכב עם יישומון ומצלמה לתיעוד התאונה. ביטוח שמבין מה חשוב למבוטח. יש משחק? יש דומינוס. פיצת שף משובחת, תוך 30 דקות אצלכם. דומינוס פיצה! 90% מהלקוחות ממליצים אלדן. אלדן, נותנים את הנשמה. ברגע שהובקע השער, נובק נתן פה ניקולה נתן טיל לכיוון המזכירות בכלל לבקש את פסק הזמן שמענו את הפיתוח המהיר שלו, עצירה של סטויקוביץ', אין שוער בשער, גול! אשדוד כובשת קוס טו קוס, שער נהדר של ביטרמן. קבלת החלטות נוראית, הוא הסביר להם, 3 שניות אחרונות אני רוצה את הזריקה, מיד הלכו לזרוק, כאילו פסק זמן של דקה ופשוט התעלמו ממה שהוא אמר. מהצד השני, אשדוד, ניצול מדהים של הזדמנות. ישראל ביטרמן, תראו את זה, מקבל כאן את הכדור מהצירה של סטויקוביץ' ושם את זה ברשת. אשדוד מבחינתה מסיימת בצורה הכי טובה שיכולה את המחצית. 18-17 להפועל אשדוד, שהמחצית הראשונה מסתיימת ב... הוא אומר ש-18-17 זה יותר מדי. מהצד השני, ניקולה מקצימוביץ' ברמת השרון גם מדבר על ההגנה. הוא רוצה לעצור את ניבו ואת לנגנס, ואומר שאם זה יקרה, אז יהיה בסדר. תודה לי, זה מחצית שנייה, רמת השרון בלבן, תתקוף ימינה, עמדת המרכז עם אופיר כהן. פבלוביץ' וגם ג'קיץ' שקלים על המגרש, גופי הגנה, התקפה, ג'קיץ' פוגע, שוויון. ג'קיץ' משחק ימני ביד, בהפוך ליד, ועדיין מצליח להגיע למצב זריקה נוח, יופי של תכנון התקפי מצד רמת השרון, שממשיכים להיות מאוד יעילים בהתקפה העומדת. הנה לנגנץ, אמרת, 100% מחצית ראשונה, מגיע מחצית שנייה, זורק את הכדור מחוץ למסגרת. מה יהיה? זה כוחו של הרגל. יפה.
עכשיו רמת השרון שהייתה בנחיתות מספרית בכניסה למחצית. יש לה הזדמנות. לעלות ליתרון. ג'קיץ' עם פבלוביץ' מחכה גיל בומרנץ' בפינה הרחוקה, כדור הזה לא יורד אליו. מאוד מעניין מה תעשה ההגנה של אשדוד ואיך יהיה התאום בינה לבין סטויקו במהלך המחצית הזו. דברן ויין יכול לחזור. התאון המספרי הסתיים, דברן ויין נעצר אצל סטויקוביץ'. את זה הם רצו לקבל ממנו. חזר משתי דקות בחוץ, הולך ישר לזרוק. צריך לסיים שם יותר טוב, פרועה. ומעבר השני, יש שוער בשער, גיל יעקב. מה קרה לשקלי? אולי קיבל באזור הרגיש, אני לא יודע, לא ראינו מה קרה שם. זה כדוריד, זה לא בלון. זה ברך. לא נראה לי שזה ברך. מושם עמוקות. והנה. אחד שמרוצה מכל רגע. חיים יפים ומלאי צבע. יום שישי בצהריים, משחק כדוריד פנטסטי. מה יכול להיות יותר טוב? דניאל מקבל פה כמה דקות. ינוח קצת. ספסל, להתאושש. אפשר לשלוח אותו ליד הבחור ביציע? נכון? הרי הוא בעצם צריך לקבל שלוש התקפות עכשיו. כי הוא מקבל טיפול, אז הוא מקבל שלוש התקפות בחוץ. נכון. זה בדרך כלל לא קורה לשחקן הגנתי. זה לא וולונטרי. חוק שנכנס לפני שנתיים בכדוריד. לנגנס, עיבוד כדור, אבל שיש פה מסלול בבטר, וקבלו את השער הנהדר הזה של יובל כץ. שער הרשקוביץ חתום על המהלך. שער שני לכץ. פבלוביץ', עבירה על פרדרק ויין. ירידה טובה מאוד להגנה של ניבו ויובל כץ. ומנטרל את היתרון המספרי שהיה לרמת השרון. לא, חשבנו שדניאל שקלים יישאר בחוץ שלוש התקפות. לא קיבל טיפול. אני רואה שהוא לא קיבל. אני חושב שהטיפול היחיד שהוא היה, לעברו לו לנשום. יצא בכוחות עצמו. אתה לא צריך לבד את הטיפול על המגרש. נכון, חייב לעצור לטובת טיפול. התקפות של הקבוצה שלך. פבלוביץ' עולה גבוה, מטרה וכובש! יופי, מילה. יופי של שער למילה. הפחד ממנו הוא כל כך גדול, שזאת הדרך לנצל את זה. כולם יוצאים לניטור, הוא עושה הקפצה כפולה מצוינת. פתרו לו את זה עם עתינם פלורי, לברך. שתי דקות. גבור עם קבלת החלטות נכונה כאן. שניים עליו, משמע פיבוט לבד, משחרר כדור טוב לשי הרשקוביץ. וגילי נראה לי בחוץ לשתי דקות. מורחק הרביעי של SGS רמת השרון, יש רק שניים באשדוד. זה אומר ששמונה דקות רמת השרון הייתה בחיסרון מספרי במשחק הזה, ואתם יכולים לבחור את השחקן המצטיין פעם נוספת. הגדילו את הסיכויים לזכות בשובר. מזמינים וצוברים מקוינס בכל משטוח. חדש, עוברים מסחר בבורסה דרך מיטב דש טרייד ומקבלים עד 500 שקלים חזרה. פולו רלף לורן בחנויות פקטורי 54 ובאתר. טל הרשקוביץ עם שישה שערים במשחק, לא לפעק, יש משחק מעניין. שישה שערים, שלושה מהקו, שלושה מהשדה, והיא מפעקת ביציר. ויין, פבלוביץ' מחזיר לו, איפה ג'קיץ' הוא לא בהתקפה הזו. ויין אחת פה לא כל כך טוב, בגלל זה הניתורים. אני חושב שהוא עכשיו בסופרים טוב, זה מה שקורה כשדורכים לו טוב על הקרסול. אני מבדל שם NBA או משהו. אורון ברגיל נכנס לשער, למכת שבע מול ג'ורג'ה ג'קיץ'. יעונה מחולון. נראה שעוד לא איתנו אורון, צריך לקבל עוד כמה שניות על המגרש אולי. ג'ורג'י ג'קיץ' עם ארבעה שערים, מושקלי. מי שמוביל גיל פומרנץ זה את רמת השרון עם שישייה, שוויון 20, אנחנו כמעט חמש דקות מלאות במחצית השנייה.
אחרי שני מהלכים שהיו לא פחות פנדל מהמהלך הזה, אז אשדוד קצת מופתעת שהמהלך הזה הוא לא פנדל. אבל מצד שני, אשדוד ביתרון מספרי. עכשיו זה נראה כמו משהו ש... פיוביץ'. הוא היחיד שלא מקבל פה פנדלים. כעס הזה. מי ייקח את התקפה הזו על הכתפיים שלו? לאגנס טוב מאוד, ושי אשקוביץ סוחט. כדור משבעה מטרים, וגם שולח את פבלוביץ'. את פבלוביץ' לא. את... מי שיורד זה אורן אוברמן. המחליף של... לשתי דקות. מה, את זה לא ראיתי הרבה זמן. שני שחקני פינה שהתקפה אחרי התקפה מורחקים לשתי דקות על אותה עמדה, ובואו נראה מה זה כאן. פה, על זה. כן, אסור לו ללכת לכיוון היד, גם אם הוא מרים את הידיים אחר כך. גם אם זה פגיעה בטעות ביד של הרשקוביץ, זה אסור, זה מסכן את היריב. וכן, השתי דקות. מעניין את מי משימו בפינה עכשיו בהתקפה, רמת שמה. אפשר תמיד להשתמש בג'קיץ'. איזו עצירה גדולה של גיל יעקב. ראשון לעשות את, את המהלך המרשים הזה היום מבין השוערים. לא, לא ראינו כאן הצירה של מכת שבע. שוב עם הקו האחורי רמת השרון, פבלוביץ' הרחוק מאיתנו, ג'קיץ' במרכז, ויין בפינה הימנית, זורק ביד שמאל, גיל פומרנץ בפינה הרחוקה, מוטולה ומשלים את זה שקיילים בהתקפה. בעמדת הפיבוט. רעל שקלים. ניסיון מתוחכם למסירה בין הרגליים של פבלוביץ', אבל הוא לא מאיים לשער, אז גם ההגנה לא מייחסת לו חשיבות כשחקן שצריך לצאת אליו, ולכן שקלים לא יכול היה לקבל את הכדור. צריך לעשות את אותו מהלך, אבל עם ניסיון לזרוק לשער, ואז מספר 3 יבוא אליו. ולשתיים לא יהיה סיכוי להתמודד עם שקלים לבד. תשמע, שיחקו אותם באשדוד, יש להם את מכשיר ניגוב הזהה, לדעתי, המתקדם בליגה. המתקדם יותר בליגה. נכון, רק דיברתי והוא התפרק. איזה עין יש לך, אודי. זה אחד הנחסים, אחד הנחסים הגדולים שלך רן, אולי ה. הילד התבאס, תראה, הילד התבאס, התפרק. לגמרי, לגמרי. עכשיו בן גוזי שם נכנס. איך מקלקלים כזה מכשיר. יהיה פה דין ודברים, יהיה פה דין ודברים. אתה מגיע לאולמות ששולחים ילד עם סמרטוט. לא, נכון, האמת שזה מצחיק, כי ספציפית ברמת השרון, הניגוב מגרש שם זה איזה משהו עגול כזה, שלא מנגן טיפה של זהה. פה אשדוד, עשו מאמץ. פבלוביץ', ג'קיץ', וג'קיץ' מקבל שם שער פעול לרווחה בכדי להבקיע ולהעניק יתרון לרמת השרון. כן, אז פה רואים את זה לפעמים בהילוכים חוזרים ב-NBA, שמישהו עושה איזה קרוס-אובר ומפיל את השחקן על הרצפה. זה בדיוק מה שקרה לניבו לוי, הוא יצא עם שתי רגליים מקבילות, והוא לא יכול היה להתמודד עם ההטייה הזאת של ג'קיץ', הוא פשוט נפל אחורה לתחת. גבור, איזו עצירה של גיל יעקב, וזה בעמוד. גיל יעקב בעצירה נהדרת. ממש. קבלו את פבלוביץ' והוא מכניע את סטויקוביץ'. רמת השרון חוזרת ליתרון שני שערים אחרי הרבה מאוד זמן. ולא רק זה, היא מקבלת בדיוק את מה שדיברנו עליו קודם, רצף של עצירות מהשוער שלה. פעם אחת פנדל, פעם אחת התקפה, וככה מצליחים לייצר את הפער הזה, כי שתי ההתקפות עובדות טוב. עכשיו צריך שאחד השוערים ייכנס לעניינים. כן, בינתיים גיל יעקב הוא זה שמסמן כאן את חזרת השוערים לעניינים. שלוש עצירות רצופות שלו. עיבוד כדור גם. רמת השרון יכולה בפעם הראשונה להוביל כאן בשלושה שערים. שקלים רוצה לבד. טעות, ולא טעות עושה את זה. טעות שהוא הלך על הזאת הזאת. היו לו שתי אופציות מסירה. שופטים בינתיים משחקים סך הכל, נותנים למשחק לרות. יואו! עם הגב לשער בפעם השנייה היום. זהו שי הרשקוביץ. הקודם היה ניבו לוי. כן, אבל שי גם מבין שאין פה מה לחפש את הפאול, פשוט לזרוק.
יופי של לקיחת כדור חוזר של ניבו, לא נותן שם למוטולה להשתלט על הכדור, מאפשר להגנה שלו להסתדר. סטויקוביץ' עכשיו עם שתי עצירות רצופות של דניאל שקלים. אז שני השוערים עכשיו איתנו. יופי של מסירה של ג'קיץ'. דניאל שקלים מאז הפגיעה, נקרא לזה הלא נעימה, יכול להיות שזה קצת השפיע עליו, עכשיו הוא צריך לנהל את זה. ויין. סטויקוביץ' עם עצירה שלישית ברצף. איזה גול, איזה גול, והוא בא בטענות קושמרו לאווירה מכוונת של פבלוביץ'. אני לא בטוח, אני לא בטוח, אבל קושמרו הרגיש משהו שלא מצא חן בעיניו. שוויון 22, אשדוד חוזרת ופבלוביץ' בא להתנצל. על מה פבלוביץ' מתנצל? כנראה שהיה שם משהו. קושמרו צריך להתנצל על זה שהוא בא ואומר לו משהו כזה. זה נגמר כמו שאנחנו אוהבים. בלי התלהמות, פבלוביץ' חכם. אני לא בטוח, תראה את פבלוביץ' עכשיו, מאחור, בכניסה הזו. את זה קושמרו לא אהב. כן. לא, בסדר, גם לא ראינו מה עושה, בסך הכל הוא קם נזעם, זה לא שהוא בא ונתן לו איזה מכה או משהו כזה, וזה בסדר, ו... מי הוא חק לשתי דקות? כנראה שפבלוביץ'. יכול להיות שלקח זמן לשופטים לקבל את ההחלטה, או שאולי התגובה של עומרי עזרה להם להבין שזה היה לא לעניין. אבל רמת שרון בבת אחת איבדה את יתרון שני השערים שלה, ויותר גרוע מזה, הרבה יותר גרוע מזה, הכניסה את סטויקוביץ' למשחק. תומיסלב סטויקוביץ', זה לא השוער שאתה רוצה שיהיה במשחק, והנה עוד עצירה, אמנם קורה. וזו הזדמנות גדולה של אשדוד להשלים שוב ריצת 3-0 במשחק הזה. רנגנס, מי יזרוק? זה יבוא מהפינה, טל הרשקוביץ, בלי שום בעיה. ניבו לוי מקבל פה החלטה ענקית. אמנם היה לו שם את הרשקוביץ לשחרר לו לפיבוט, אבל הוא לא רואה את זה. נמנע מלמסור לשוטר שלו בצד השני, מדלג על השוטר, מוסר לפינה, והרשקוביץ עדיין ב-100% מהשדה. אמנם ראינו החטאה אחת לפנדל, אבל בשדה הוא 100. ג'קיץ', ויין, וניסה להכניס את הכדור הזה בדרך מתוחכמת לשקלים. ואם עכשיו, כשפבלוביץ' בחוץ בשתי דקות, עדיין חן לא נכנס לשחק, יש לי תחושה שאנחנו לא נראה אותו היום. יכול להיות שאיזשהו שיח בינו לבין ניקולה. אמר, כואב לי הגב, אמר, יאללה, לא שווה לסכן את זה על המשחק הראשון של חזרה. טוב, שקלים יודע, סטויקוביץ' עוצר אותו. עוד עצירה של סטויקוביץ'. זו יכולה להיות ריצת 4-0 של אשדוד. טל הרשקוביץ', כן! כמה הוא נהנה פה באשדוד, טל הרשקוביץ', אלוף בשנה שעברה, והשנה... שיטוב, יש לו 8 שערים היום, שער שני ברציפות שלו, ואפילו ראינו את יוסי ויטרמן באולטרה של אשדוד, מעודד על הרגליים. כן. ביטרמן שנפצע במשחק נגד דימונה, העונה רק יעודד, אבל גם זה חשוב. עשרים וארבע, 22. אלה הרגעים שאתה פתאום מבין שרמת השרון היא קבוצה לחיצה, והנה, טיים אאוט של... אין שם מישהו שירים. ניקולה מקסימוביץ'. אין שם מישהו שירים. הם משחקים טוב כשהם משחקים טוב, ופתאום כשלא, כולם עם הראש למטה. וגם סטויקוביץ' התחיל לעצור הכל, זה גם חלק מהבעיה. אין. Just better shoot when we are one against one with... Kapun. You are here, you change Shkalim. Okay, Peja, Jole, Mića, we play one right, okay? Then we open for Peja. Peja, okay. Attack Kac or Nivo to the long side, okay? Attack here that he will, Jole, that you will take this guy, and then
Peja can go. Okay? Hey. Peja, you start here, Peja. Okay? Hey, running back, don't let them to score easy goals. Go to me. Open. Amat! בחרו את המצטיין במשחק הזה, יש לכם הזדמנות לזכות בשובר. במשכנתה, מה החוכמה הגדולה? שהביטוח עליה יהיה קטן. ביטוח משכנתה הפניקס סמארט. בעיטת עונשין אפשר לפספס. יונדאי איוניק מ-74,900 שקלים? לא. לצפות במשחק כמו מלך עם LG OLED TV. The King of TVs by LG. הדבר הכי חשוב במה שניקולה אמר שם זה לרדת להגנה, שרמת השרון מקבלת הרבה יותר מדי שערים במעברים לאחרונה. צריכים לעצור את אשדוד, להכריח אותם לשחק במשחק עומד, יהיה להם יותר קשה, ולהגנה של רמת שרון יהיה זמן להסתדר. בואו מציינים את אמצע הדרך במחצית השנייה. בן פעם מכניע את סטויקוביץ', שער מאוד חשוב לקבוצה שלו, שערו השלישי של הסרבי. קריטי לעצירת מומנטום. גם אשדוד מתחילה לאט מאוד את ההתקפה הזאת. כן, האיטיות הזאת טובה לאשדוד. לא ראינו את רמת השרון היום בהתפוצצות התקפית. ולקבל את יובל קאץ, איזה גול חשוב נוסף לקבוצה שלו, שלושה שערים מיובל קאץ. שמע, היום אשדוד מקבלת מכל האגפים של השערים, וזה הדבר המשמעותי. כן, זה קודם כל מתחיל מזה שהשוטרים שלה משחררים את הכדור בזמן. נימו שחרר עכשיו מצוין, ראינו את זה גם בצד השני, את המסירות לטל, כל הזמן משחררים בזמן, גבור, וזה חלק מהעניין, אבל שחקני פינה עם ביטחון, שמשחקים טוב, אין סיבה לא להמשיך לדחוף להם את הכדורים. איזה טיל של ג'קיץ'. הוא מוציא את זה עם יד ימין. איך תעצור, כזו בומבה. כן, סטויקוביץ' היה לרגע במשחק, אחרי שלוש עצירות של דניאל שקלים, אבל ג'קיץ' וויין מחזירים אותו חזרה לקרקע. 69 שערים יש לו העונה. ג'ורג'ה ג'קיץ' בין 26. הוא אחרי 27. מרכז טוב מאוד ג'קיץ'. לנגנץ. עוד החטאה של לנגנץ במחצית הזאת. ומה אמרנו? לנגנץ סיים את המחצית הראשונה עם 6 שערים, 0 שערים, וכמעט 14 דקות מלאות במחצית השנייה. ושתי דקות בחוץ. לפיוביץ'. בכל מקרה פבלוביץ' ניסה לעשות את ניבו לוי, את שי הרשקוביץ' ולזרוק מאחורי הגב, לא צלח, אבל מקבל את הפנדל. בואו נראה מה היה פה. כן, הלך על היד, שתי דקות, מוצדק. אמנם שלח ידיים לאחור, אחר כך זה היה קשה לראות. הנה האלמנט, מה אתה אומר? אלמנט תוקן, זה היה אלמנט אפור קודם לכן, עכשיו זה ירוק ואדום. אז זה חדש. סטויקוביץ' עוצר אותו, וגם את זה הוא עוצר! עוד אחד, סטויקוביץ', ענק. גם את גילי פומרנץ וגם את ג'ורג'ה ג'קיץ'. שיש לו מבט בעיניים, ששום דבר לא יעבור אותו. זה דאבל אקשן. של תומיסלב סטויקוביץ', אקס הפועל ראשון לציון לפני 4 שנים. שמע, הוא חטף איזו בומבה בזרת, אבל הנה הוא חוזר. אנחנו עומדים להשלים 15 דקות כאן באשדוד במחזור ה-13 בליגת העל. צעדים של ניבו לוי. ואין שוער בשער, ואין רואה מגרש. היינו פה, ברגע שיש שחקן פחות ומחליפים את השוער, הדבר היחיד שאי אפשר לעשות, אי אפשר לאבד כדור באמצע. וסטויקוביץ' כאן ענק. איזה שוער פה, סטויקוביץ'. אמנם לא משחק טוב שלו, אבל מחצית שנייה לפחות, קצת יותר בעניינים. נעבור לנגנץ, לניבו לוי, שמרו, תראו את ההגנה של רמת השרון.
ניקולה מקסימוביץ' רצה לראות טירוף במשחק הזה. זה מה שהיה חסר לו במחצית הראשונה, בעיקר בהגנה. גם בורלנגה, חברת תוקף שלו. היה מהלך החם של ג'קיץ', זהו ויין, ג'ורג'ה ג'קיץ' לוויין, והבום הזה נעצר אצל סטויקוביץ', טלי אושקוביץ' לגבור לנגנס. עכשיו הוא ניזהר לא לעשות עבירה, וירידה נהדרת להגנה של דין פומרנס. ממש. איזה שד. והנה עוד פעם ויין את סטויקוביץ'. הפעם ויין לוקח. גם הפעם צוחקים ביניהם, כי אחרי שוויין נפל שם ברחבה, אז סטויקוביץ' בא וניחם אותו. טיימאוט של אולג בוטנקו. השיעור הראשון שמגיע כאן לדו ספרתי הוא תומיסלב סטויקוביץ' בעצירות, אבל הקבוצה שלו לא מצליחה לייצר שערים בהתקפה, ורמת השרון ביתרון 26-25. אתם עובדים פה קשה, ושם מיד אתם מוחקים כל מה שעשיתם פה. למה אתם משחקים כל אחד עם עצמו? למה? איפה מסירות, איפה להכין התקפה, ואז לתקוף, ואז ימין לשחרר, ושוב לשחק. למה כל אחד תחנה אחרונה? אז אחד, זה שוב, הגנה, משכים לעבוד, כמו שעבדתם, כן, יציאות וזה, ואני רוצה שתעשה עבירות, ולא תפתח לי עיניים, רק, כן? והתקפות הארוכות, לבנות את התקפות, שחק אחד עם השני. כמו שהבאתם כדור הדליקה, כן, זה בעבודה של 13 שחקנים. כן? יאללה, כל מה שלא תעשו, יאללה. היידה, סע, סע, סע. גם הבטיחות הזרעה למצטיין, שלחו את המילה מצטיין בהתקלתכם, ואולי תזכו בשובר מתנת. שלמות זה גול ניצחון בדקה ה-96. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. Gatorade עוזר לך לנצח. ווישור, ביטוח החובה הכי זול בארץ. ווישור, ביטוח מתקדם, זה הכי משתלם. אולג שם מאוד לא מרוצה מהתקפות האחרונות של אשדוד. כל אחד לוקח כדור, הולך לבד. פעם גבו מאבד כדור, פעם ניבו מאבד כדור. צריך את המשחק השיתופי יותר. חלק מזה קשור לזה שפיוביץ' הוא זר חדש, מרכז חדש, וקושמר הוא פצוע, קצת יותר קשה לו לרכז. מעט חסרים כרגע אשדוד בעמדת המרכז. יש עוד 14 דקות. עד לסיום המשחק הזה, עוד עיבוד כדור של הפועל אשדוד, רמת השרון רצה עם בונדולה, והוא כובש. היי, בונה, כמות המהפכים במשחק הזה היא נהדרת. אשדוד היו במומנטום מצוין עם העצירות של סטויקוביץ', אבל עכשיו הם הפקירו אותו עם שלוש התקפות מתפרצות רצופות שהם קיבלו, ושוב איבוד כדור. וזה קורה אחרי טיימאוט. שוב איבוד כדור. קורה אחרי טיימאוט, נכון. של אולג בוטנקו. ומיד אולג מעניש את ניבו ומוציא אותו החוצה לנוח לכמה דקות. ופיוביץ' פעם ראשונה אנחנו רואים אותו בעמדת המקשר. גבור. של הבברה של קפון, סוף סוף גול של הפועל אשדוד. פיוביץ' עושה תנועה מצוינת בלי כדור, אמנם היה אמור לבוא פה בהצלבה על גבור, אבל ברגע שהוא ראה שיש לו מקום, פשוט נכנס היטב. סוף פרד רואה דברים מהגזרה האחורית. עכשיו, מה קורה? קפון נופל כל התקפה. נופל, אומר, הנה, עשו עליי עבירה. ופיוביץ' כבר נמאס לו, הוא צועק, חלאס. אסף אומר לו, אל תדאג, אני רואה. אני המעניש פה, לא אתה. מה שנקרא, אני אגיב ברגע ובזמן. אשדוד לא מוותרת, גם רמת השרון לא ויתרה עד עכשיו. ג'קיץ', אילן פבלוביץ', משנה שם בבין. נשאר לבד, זו התקפה מצוינת של רמת השרון. זה מתחיל מזה שפבלוביץ' מצליח לעקוף את מספר 3, יוצא אליו ודורש משחקן אחר שלא אמור להגן עליו בשלב הזה, ואז נפתח הפתח הזה לוויין. זה הרבה מאוד עבודה נכונה בין מקשרים של מי מושך איזה מגן ומי משאיר את השחקן שלידו פנוי. ואין עם 72 שערים העונה הזו. כדור הזה לגיל פומרנס, תראו את אופציית המסירה שלו, ואין עם עוד אחד. רמת השרון עולה כאן בפעם הראשונה ליתרון 3 שערים. אחרי החטאות קודמות, ואין עכשיו עם 3 שערים רצופים.
ורמת השרון על הגל. זה על הגל? על הגלה, ואשדוד בהתקפה תקועה, תקועה מאוד. שבעה שערים לפרדרק ויין, פבלוביץ' עם חמישה, ג'קיץ' עם חמישה, אלו שלושת הזרים, וגם שקלי מוסיף היום ארבעה שערים, וכמובן גילי פומרנץ עם שישה שערים, הבולט מבין הישראלים היום ברמת השרון. ובהמשך למה שדיברנו קודם, נוכח נפקד אדון גבו לאנץ. כן, שחקן של מחצית אחת בדרך כלל. העבר השני, שמונה שערים לטל הרשקוביץ, שישה שערים לגאבור לאנגנס, כולם הובקעו במחצית הראשונה, יש עליו עבירה עכשיו של ג'קיץ'. ביוביץ' החדש רק עם שני שערים, קושמרו מחתי ומאפשר לגיל יעקב להשיג כאן את העצירה הזו. הדקה ה-20. באשדוד. קשה בכלל לתפוס שתהיה כאן סיטואציה של ארבעה שערים יתרון, אבל זה בדיוק מה שעתיד לקרות כאן אם אשדוד לא יתעשתו ומהר. כרגע הבעיה של אשדוד לפחות ההגנה שלהם ויותר ההתקפה שפשוט לא עובדת. פבלוביץ', ג'קיץ'. ואין מאבד כדור. זה לא קרה הרבה זמן. הנה לאנגנס. אין לו אופציות מסירה. עכשיו מגיע פיוביץ'. משאיר כדור טוב לטל הרשקוביץ. זה מעבר מבולגן, איזה... כל שחקן לא מצליח לתפוס כמו שצריך. ירידה טובה של רמת השרון. הם יכלו לקבל גול בקלות וצריכו להתאושש. זה כמו תרגל שמיניות באימונים. עשר דקות, 13 שניות עד סיום המשחק. ישראל ביטרמן נכנס באשדוד. הוא, קושמרו, טל הרשקוביץ, שי הרשקוביץ, גם ז'רקו פיוביץ' שפתאום נזרק לסיטואציה שבה הוא צריך להיות המוציא לפועל ההתקפי כי אף אחד אחר לא עושה את זה. אף אחד אחר לא עושה את זה. כמעט איבוד כדור שלו. ועוד עצירה אחת של גיל יעקב, הוא נותן עבודה במחצית הזו, וזו המתפרצת של פומרנץ. גילי פומרנץ עם שבעה שערים ומחצית נהדרת לגיל יעקב בשער. נהדרת, והוא זה שמצליח לייצר פה את המשחק המהיר הזה בזכות העצירות. וגילי שלא שמענו ממנו, גילי פומרנץ שלא שמענו ממנו במשחק הזה בינתיים. אצלך במחצית הזאת בינתיים סוף סוף חוזר אלינו לטבלת הכיבושים. שבעה שערים, מוביל יחד עם פדרק ויין את SGS רמת השרון במשחק הזה, יתרון C של ארבעה שערים. תזכרו, המשחק הקודם בין שתי הקבוצות ברמת השרון, באולם אורנים, הסתיים ב-26-25 להפועל אשדוד. לא, כרגע לאשדוד אין כלום בהתקפה, פשוט כלום. הם בלי גאבו לאנגנס, בלי ניבו לוי, שזה שני השוטרים הפותחים שלך. משחקים עם שני פיבוטים, אבל זה אומר שקושמרו משחק הפוך ליד. טיים אאוט של אולג בוטנקו, בפעם השנייה, במחצית הזו, הוא מסיים את המכסה שלו. ניסה להבין איך הוא יצא מהברוך הזה, או שיחזיר את גאבו וניבו או משהו אחר. בחצי גמר, גביע ווינר שופטים בתחילת העונה, רמת השרון ניצחה את אשדוד 30-24, ובהמשך היא ניצחה בגמר את מכבי ראשון. אתה חילוף הגנה התקפה עם שי. בסדר? שי. ניבו, זרקו, ישראל. כן, שלושה אחורית. בסדר, אתה תשמור שתיים שם. שי, אתה יכול, אתה מתחלף. שי, בסדר, אם לא, אז תשמור. חבר, כל התקפות, התקפות ארוכות. היי, היי. היי, היי, היי. היי. כל זה ארוך. כן, אנחנו צריכים ללחם על כל כדור. אנחנו עכשיו רק בפשוט, במצבים קשים. לפתוח הגנה, לעבוד. אחד של שני, בסדר? אז גם בנייה, גם המשך. הכל עם סדר פס, כך. יאללה, היי, היי, היי! היי, קורטן תודי! היי, תבואו לבחור בבית את השחקן המצטיין במשחק הזה, ואולי לזכות בשובר מתנת. חבילת VIP לכולם, וגם שלושה חודשים ללא עלות בביטוח המקיף לרכב. מזמינים שלושה חברים שרוצים להירשם לאפליקציית ילו, וצוברים 20 שקלים מתנה עבור כל חבר שמצטרף. לג'ונגל שבכביש ולג'ונגל האמיתי. לנדרובר דיסקאברי ספורט החדשה. אולג התייחס בצדק להתקפה כי היא זאת שלא עובדת, אבל בסוף אם אשדוד תחזור למשחק הזה ותצליח לנצח אותו, לפחות להגיע למצב של טקו,
זה יהיה עם תומיסלב סטויקוביץ' יחזור לעצירות שראינו ממנו קצת במחצית הזאת. ובמשחק כזה, אודי, 30-26 זה בור. שוף. שוף מאוד, אבל נפילה לא טובה. לא, ניבו, מי זה? ניבו? ניבו נפל, אבל קפון זה שדחף אותו בשתי ידיים, זה כל כך מסוכן. יהיה פה אדום. פה יהיה אדום. לאלעד קפון שמסיים את המשחק הזה. כן, אבל ממש לא לדבר, הלכתי על היד. סוכן מאוד. פשוט לא כדור יד. יש עבירות שצריך להוציא אותן מהפרוטוקול. ששחקנים, שחקני הגנה בעצמם צריכים להוציא אותם. הם צריכים להבין ששחקן יכול לצאת מזה עם זעזוע מוח בקלות. אתה דוחף אותו עם שתי ידיים למרכז הגוף כשהוא עם שתי רגליים באוויר. הוא לא יכול לעצור את עצמו. זעזוע מוח במקרה הטוב. תפילה לא מוצלחת על הגב, זה נזק. 30-27, ניבו לוי כובש את השער השלישי שלו. כן, גול סופר חשוב של ניבו, הוא לא היה בעניינים. החזיר את עצמו בכוח. על הדרך גם הוציא את אלעד קפון מהמשחק. חזרה הכי טובה שיכלה להיות לאשדוד. זה בנס ציונה, ניבו לוי, שהצטרף העונה לאלופה הפועל אשדוד. כובש את שערו ה-56 העונה. קצת יותר מ-8 דקות לסיום. האם הפועל אשדוד מסוגלת? כבר הוכיחה העונה שהיא מסוגלת, ניבו לוי. גם שהיא בנפיצית כזה בשלב קריטי במשחק. ג'קיץ' עבירת תוקף שלו לדעתי על פאוביץ'. לא הצליח להוציא את זה פאוביץ', הוא רצה את זה, הוא רצה את התוקף, אבל הוא לא הצליח. וזה גם תקע את סטויקוביץ' שלא ראה את הכדור, כי נכנס לו פתאום שחקן לתוך הפרצוף. שמע, ויין עם 7 שערים, ג'קיץ' עם 6, פאבלוביץ' עם 5, הזרים עושים נכון את העבודה. וגילי עם השיבה שלו, יש חלוקת שערים יפה של השחקנים שאמורים להוביל. אשדוד מחפשת זווית נוחה לזרוק לשער. ניבו לוי. אין לו. אין לו, ויש עבירה עליו של פאבלוביץ'. כי הוא רוצה לשחרר לישראל שם, אבל הוא ראה אותו מאוחר מדי קצת. פאוביץ' כולה מסתבך. מי זורק? גילי יעקב. עוצר והכדור הזה יישאר של אשדוד. מצוינת של גיל, ממש לא פשוט. מחצית טובה מאוד של גיל יעקב. ניבו, טוב מאוד לפינה. מאוד עצירה. קץ, לא מבקיע. גיל בעניינים, גיל ביעקב בעניינים. פחות מ7 דקות לסיום. וזה אומר, גם שערים שאמורים להיות שערים קלים, אשדוד לא מצליחה לקבל. אין שם, כן, יש מכת 7. בזכותה של אשדוד העבירה הזו על יובל קאץ של דניאל שקלים. הוא ניסה להוציא נגד, אבל תראו איפה הוא נמצא. נמצא עם רגל בתוך הרחבה. ולכן מבחינת אסף פרן, שריקה קלה. פנדליסט שאנחנו פחות רגילים לראות. שי הרשקוביץ, אבל הוא יודע לכבוש מהקו. קר רוח שי הרשקוביץ. אופה. זה קר רוח? איזה וובוס. לתת כזה דרדלה, סיבוב של כף יד, מתחת לרגל של גיל יעקב. שלושה שערים לשער יש לו ביטל במשחק. לא מנוצל מספיק. שלושה שערי יתרון יש ל-SGS רמת השרון. זהו, לא נשאר להם עוד הרבה זמן, הם צריכים את הניצחון שלהם להתחיל עכשיו. אם הם מנצחת כאן, אודי, זה לדעתי הניצחון הכי גדול שלהם העונה. של רמת שרון, אין לך על מה להשוות, בוודאי. כן, גול חשוב של מילן פבלוביץ'. הוא מקרב את רמת השרון לניצחון. הבעיה שאשדוד את הגולים האחרונים, פרט אולי לשער אחד, מקבל את דרך האמצע. מרכז ההגנה שלהם מאוד מאוד רך. יש עוד כניסה אסורה לרחבה. תזכרו שרמת השרון פתחה את העונה עם ניצחון בודד בחמשת המחזורים הראשונים. יש לה גם משחק חסר מהמחזור ה-12, הושלם לקראת סוף החודש הבא. כן, נגד חולון. וכשהיא הפסידה בפעם האחרונה, זה היה במחזור ה-5 למכבי ראשון. היא קיבלה את כל הקבוצות המובילות בארבעת או חמשת המחזורים הראשונים. כן, היא תוכל היום להשלים ניצחון שביעי רצוף בליגה. יופי של מסירה של ויין. כדור מ7 מטרים. התקפה מאוד יעילה של SGS רמת השרון.
חמש הדקות האחרונות. ממשיכים את הקו שלהם מהמחצית הראשונה, כל התקפה הם תוקפים את האמצע, מנסים לנצל את המיץ-מאץ' של דניאל שקלים בין שני מספרי שלוש, זה פשוט עובד. ג'קיץ' מול סטויקוביץ', זה השביעי שלו והשני מהקו לג'ורג'ה ג'קיץ'. נראה לי שהשדות כבר לא יחזרו למשחק הזה, אבל לא פחות חשוב זה לראות איך פיוביץ' משתלב כמו שצריך כמרכז. עכשיו הם בהרכב החזק שלהם, לא סתם מולג מחזיר את גבור, רוצה לראות את פיוביץ' גבור וניבו לוי, כי זה השלשה שהוא רואה שתוכל אולי להחזיר אותו לאליפות שנייה, או יותר נכון לשמור את האליפות באשדות. פיוביץ' סוחט את העבירה הזו, הכל נעשה לאט ובכוח ובצורה מאוד מסורבלת. פיוביץ' חזק מאוד פיזית, ואפשר לראות אותו גובר פיזית, אבל יש לו גם רגליים מספיק מהירות בשביל השמאל ימין, או במקרה הזה הימין שמאל, שמאפשר לו להגיע למצב זה. שמיר נכנס לשער מקומו של גיל יעקב, מול שי הרשקוביץ' שהכניע את גיל יעקב לפני שתי דקות, ויאב שמיר עוצר. הנה זה השתלם. יאב מצליח לבוא מוכן לפנדל הזה אחרי הרבה דקות על הספסל, נפתח כמו שצריך, ואנחנו רואים ששי הרשקוביץ' פחות איש של הטיות בפנדלים, הולך על הזריקה ולא מצליח. עמד השעון מסרקת עם השעון, שביתרון של חמישה שערים, יאב סטויקוביץ' לקחת את זה. שישה שערים. חלוקת הגנה, התקפה, כל היום. פיוביץ' אומר לו, אני ארוך, סטויקוביץ' צריך לקחת קצר, ולא לוקח. שמונה שערים לאיש הזה, לפרדרק ויין, ו-SGS רמת השרון מתקרבת לניצחון השביעי של העונה והשמיני ברציפות. יש פורמה, ועל הספסל יש אתכם פומר, אז שייכנס עד עד לחושב. איפה אתה מכניס את הפורמה? מכניס אותו. מי השחקן? עוד דריכה על הקו, אשדוד כבר עם שני שערים שהם איבדו על דריכות על הקו. משחק ביתי באשדוד שהם מובסים בצורה כזאת, את זה לא ציפינו לראות, אני חושב. רמת השרון בעוד התקפה, פחות משלוש דקות. ואשדוד יכולה להזכיר לנו את אשדוד של העונה שעברה. סיבוב ראשון מדהים, סיבוב שני נוראי. היא בכל זאת לקחה אליפות כי היא הגיעה מוכנה לפלייאוף. הנה שקלי, שסוגר כאן באופן רשמי את הטקס. הצגה. של SGS רמת השרון היום כאן באולמה הביתי של הפועל, אשדוד, והשער הזה של ז'רקו פיוביץ' לא ישנה הרבה, זה שער שלישי שלו. מתחילת אשדוד צריכים להמשיך להילחם בשביל הקהל שלהם, אבל המשחק הזה הם איבדו אותו בעשר דקות במחצית השנייה, שבהם הם גם נתקעו בהתקפה ולא הצליחו להגיע למצב זריקה אחד טוב, גם בהגנה היו רכים מאוד באמצע. רשמית הפועל אשדוד תאבד היום את המקום הראשון למכבי ראשון לציון, שניצחה היום בפעם העשירית, וזו הבשורה שיוצאת מהמחזור השני, כשאשדוד פותחת סיבוב שני עם שני הפסדים רצופים לקריית אונו ול-SGS רמת השרון. שתי הדקות האחרונות, כל מה שרמת השרון עושה עובד, ואין מתקרב לדו ספרתי במשחק הזה. תשעה שערים יש למקשר הסרבי. כן, ואין לי משחק מצוין, הרבה פעמים ראינו אותו הולך לאמצע וזורק לקצר, מה שראינו מצוין מלנגנץ במחצית הראשונה. ואין לנגנץ, לא כבש אפילו שער אחד במחצית השנייה, דיברנו על זה. אין לנגנץ, אין. כולם עזבו אותי, רק לנגנץ לא מגיע. ולנגנץ פופש! פופש! שמענו את זה! זה כבר שער של גרבג' טיים שלא ישפיע על המשחק הזה. יפה שהוא נזכר. שבעה שערים לגבור לאגן, שער מספר אחד במחצית השנייה. אנחנו אל תוך הדקה האחרונה, אשדוד עומדת לספוג את ההפסד השלישי של העונה. אני גם לא חושב שבוטנקו תכנן במשחק הזה לתת לפיוביץ' כל כך הרבה דקות, אחרי חודש וחצי בלי משחק, זה מסוכן. ועוד גול של רמת שרון דרך האמצע, פשוט אין. פירקו עם שער ראשון. אין כלום. במרכז ההגנה של אשדוד, פשוט טיילת. רון ברגיל סופג את השער הזה, ו-SGS רמת השרון תציין היום ניצחון גדול
למרות השער הזה של פרוויץ', עוד שער של דרביץ' 2 של הפועל אשדוד, 37-31, זה מזכיר יותר את חצי גמר גביע ווינר שופטים בין שתי הקבוצות, בדרך לזכייה בתואר השלישי בחשיבותו בעונה. SGS רמת השרון נשחק גם את האלופה בחצי הגמר, וניקולה מקסימוביץ' יודע שהיום אולי הגיע רגע התפנית, כי הקבוצה שלו ממשיכה ברצף של ניצחונות, אבל הדבר החשוב ביותר, מנצחת את האלופה ורושמת את ניצחון הגדול והמתוק ביותר של העונה, 37-31, ניצחון מרשים ל-SGS רמת השרון על הפועל אשדוד בבית. מחצית שנייה מצוינת של רמת השרון, מחצית שנייה מצוינת של גיל יעקב בשער. דיברנו על זה שהשוער הראשון שייתן רצף של עצירות ייתן לקבוצה שלו את ההזדמנות לברוח, וזה בדיוק מה שגיל יעקב עשה. הצד השני סטויקוביץ' עשה קצת אבל לא מספיק, ובעיקר ההגנה של אשדוד בדקות החשובות לא עבדה באמצע, והתקפה תקועה לחלוטין. אני חושב שיוסי ביטרמן מאוד חסר לקבוצה הזאת, מאוד.